חולמים להיראות כמו הסלבס, כמו ג'ורג' או שרליז, אבל חושבים שזה בלתי אפשרי, כיוון שלכל אחד מהם יש צוות מאפרים מקצועי משלו? חושבים שלבחור איש מקצוע מתאים זה מאוד קשה, יקר ומסובך, או שחיפוש אחריו ייקח זמן רב יותר מהטיפול עצמו? וכשכבר בחרתם, איך יודעים אם אנשי המקצוע הם באמת טובים? הודות לקליקספה, הכל הופך להיות פשוט מאוד. תרגישו כמו כוכבים אמיתיים ותבחרו מבין היועצים הטובים ביותר. רק כמה צעדים פשוטים עומדים ביניכם לבין הגשמת החלום שלכם. מעכשיו תוכלו לבחור את איש המקצוע הטוב ביותר, במחיר הטוב ביותר. מעולם לא היה פשוט כל כך לבחור את איש המקצוע שמתאים לכם. אחרי הרשמה מהירה ופשוטה בקליקספה, תגלו את רשימת אנשי המקצוע הטובים והאיכותיים ביותר בתחום עם אפשרויות סינון נוחות. יותר מ1,000 בעלי מקצוע מוסמכים בתחום. בלי לצאת מהבית, ניתן לקרוא ביקורות, תגובות של לקוחות ומידע אודות רמת הניסיון של איש המקצוע שבחרתם. תבחרו את הזמן המתאים ביותר עבורכם ותקבעו תור למומחה שבחרתם מבלי לקום מהספה. מערכת מאובטחת לביצוע תשלומים דרך האינטרנט עומדת לרשותכם. אנו זמינים ונותנים מענה 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. השירות זמין בטלפון הנייד ובמחשב. ניתן לקבוע פגישה עם מומחה מהבית, בזמן נסיעה ובכל מקום. היופי מעולם לא היה נגיש כל כך. מגיע לכם את הטוב ביותר. לא משנה היכן אתם נמצאים, אנשי המקצוע עומדים לרשותכם בכל רגע. בקליקספה ניתן לבחור מתנה מושלמת לאנשים קרובים. ניתן להזמין שובר מתנה לכל אחד מהשירותים המוצעים באתר ולהפתיע את יקיריכם. קליקספה, לפנק את הגוף והנפש.